נכון. אוקיי, אין לי מושג. לא נכון. תסתובבי. לא, הוא הסתכל עליי, אני אסתכל עליו. נכון. ייי. שמת ירוק? נכון. מה? איזה צהוב. לא נכון. לא! עכשיו אנחנו... תסתכל, אתה יכול להסתכל. לא נכון. שזה כאן? לא נכון. באמת! טל יודעת מה זה. נכון. יש. אוקיי. הסגול כאן? נכון. מה? נכון.